שמעון. סנה! טינה נינה נה לילה. רגל, סיבוב. ניצב! לא, נענה הניצב. בפסקל כפרה, אכלת עליה את הראש. שומעת? והתמות על עצמי. עכשיו, לפני שאני עושה משהו, אני רוצה לראות את המסיבה של התודה. אמא, אבל לא הראו את הכל, לא היה את הכל. לא, יש לי את זה. לא, על זה שאמרתי, יא רבי, כמה ילדים, מה זה, כמה ילדים. לא, אבל אני חושבת שאפשר... צלמת שלי ושלך שאני אמר לך באמצע חדר אורנות. אורית, את מודה לחיקוי המורה. כן, 400 פעם הוא רואה את זה. 400 פעם. איזה קומה היא? עכשיו תגיד זיו ישראל. תגיד זיו. זיו ישראל, כפרה, אמא שלו מסודק. רחלי, לא לשכוח את השקית של הנויז למסיבת סיום. בסוף היא הייתה במסיבה, אתה יודע. ברור.